הנה אבא היא לובשת גרביון, ומעל זה היא לובשת ג'ינס. אני לובשת ג'ינס. אבא גם. גם לאבא יש ג'ינס, נכון? ולמילי אין. מה אתה חושב על השלג? מה? מה אתה חושב על השלג? קוקולה, איך היה היום? מה זה השקית הזאת של הבמבה? הבמבה! רגע, אני מדבר עם יעל. הבמבה! תעזוב אותו. אבינמי, איך היה היום? מחבקת אותי, איי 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 איי, איזה אושר את.